כל אחד שקבל פרס נובל, שישב ויבוא כל ההרצאה בסוף סמסטר הזה. אנחנו נתמודד עם זה. חוץ מזה אני רוצה לומר שפרופ' אורמן מחטט רגליו מפעם לפעם בשבילי ניו יורק איתי ביחד, ניסיון להעצים את מעגל התומכים במכללה, והמזדמנות להודות לך על זה. זהו, פחות או יותר. הנושא הוא האם הבחירות, הנושא האקטואלי, באמת מתאים לרצון הבוחר, מתוך מחשבה שקשורה לתורת המשחקים, וכיוון שאתה צריך לצאת ברבע לשמונה בדיוק, אז אני לא אגזול יותר מזמנך. בבקשה רבה. אז אני לא יודעת אם הנכד שלי עכשיו את מהרלנד ומחלת, ושם עמדנו לפני כמה שבועות, המורה אומרת, כל הלומד ואינו חוזר, כאילו נוטע ואינו חוזר. זורע ואינו חוזר, כאילו זורע ואינו חוזר. אז אני מיד לקחתי את זה ללב, והחלטתי לחזור על ההרצאה שנתתי כאן לפני שנתיים, כן? אז אתם יכולים, מי ששמע את ההרצאה הזאת ודאי שכח, אז טוב לחזור, כמו שאומר את הגמרא. מי שלא שומע יכול לקבל את זה בקורס שנתי, או דו-שנתי, קורס דו-שנתי, שבו יש רק הרצאה אחת. ואין מוכן את המשך. אוקיי, אז זה העניין, ו... בואו נתחיל. אז קודם כל יש השאלה הזאת, באמת רצון הבוחר. הבחירות באמת רצון הבוחר, אז התשובה היא לא. וזה אפשר להוכיח מתמטית, זאת אומרת, הכל רוצים להגיד את התורף של ההרצאה הזאת במילה אחת, קיצור זה שאין רצון בוחר, אין משהו כזה. לכל בוחר יש הרצון שלו, אבל בשביל זה יש גם כן בוחרים אחרים. והנושא הזה של רצון בוחר, זה באמת אחד הכלכלנים הגדולים, אם לא הכי גדול של המאה ה-20, הוא נוקן את ארו, הוא ידיד גדול של מדינת ישראל, אחת ירושניים, כי הוא כבר בן 93. אחת מהעבודות הראשונות היו העניין של רווחה חברתית. זה לא במובן של משרד הרווחה, זה במובן של האם אפשר לייחס לחברה רצונות או עדיפויות. האם אפשר לייחס לחברה עדיפויות? החברה מעדיפה את האפשרות הזאת, זה הכי מועדף, האפשרות השנייה זה המועדף אחר. האם יש עדיפויות לחברה? אז התשובה היא לא, אי אפשר. הוא הוכיח משפט שאומר שאי אפשר. קשה. אוקיי, אז זה מה שהוא הוכיח, זאת אומרת, הוא קבע קריטריונים מסוימים למתי אפשר להגיד שיש עדיפויות לחברה שלמה, ומתי אי אפשר להגיד את זה, דרישות מאוד חלשות, והוא הוכיח ש...
ואנחנו קצת נדבר מסביב לנושא הזה הערך. עכשיו נראה אם זה אוקיי, זה כאילו אופי. אבל סיפור קטן, מנויים במכון למתמטיקה באוניברסיטה. אז זה מייסה שווי. אני היה שנה מסוימת שעדיין הייתי משתתף בישיבות של המכון למתמטיקה באוניברסיטה העברית, והדיקן נתן לנו שתי משרות. ילדים, אתם יכולים לבחור שני מועמדים למינויים באוניברסיטה. עכשיו, היו ארבע מועמדים באותה שנה. אז היינו צריכים ללכת לדיקן ולהציע שניים מתוך הארבע. אז אולי יש מחלקות שהיושב-ראש עושה את זה על דעת עצמו, אבל במכון למתמטיקה יש דמוקרטיה. אז הוא הביא את זה לישיבת המכון למתמטיקה. ודיברו על ארבעת המועמדים הרבה זמן, איזה שעתיים, ואז הגיע הזמן לעשות, להחליט, כן, מאיזה מהשתיים אנחנו מציעים לדיקן. איזה שתיים מתוך הארבע. אז היושב ראש פנה אליי, הוא אמר, ישראל, אתה אמור להיות מומחה בדברים האלה, איך עושים את זה, כן? איך בוחרים, כן? איך בוחרים שניים מתוך ארבע? אז אני אמרתי לו, נכון שאני אמור להיות מומחה בתורת המשחקים, אבל בתורת הבחירות אני יודע מעט מאוד, ויש לנו כאן במחלקה עוד בן אדם, פרופסור בצלאל פלג, שאגב הוא בני בכורי. הוא הדוקטורנט הראשון שלי. יש לי ברוך השם עד עכשיו 15, ועוד אחד בדרך הוא אני חושב יהיה האחרון, הבייבי שלי. אבל הוא היה הראשון, צלאל פלג. והוא באמת מומחה בתורת הבחירות, ותשאלו אותו. אז בצלאל הציע מה שהציע, והצבענו איך שהצבענו, ובחרנו שניים מהארבע. ואוקיי, הלכנו הביתה, היה מאוחר בערב, כולנו היינו רעיפים ועייפים. אז בבוקר המחרת פוגש אותי יושב ראש המכון במסדרון, הוא אומר, ישראל, תורת המשחקים שלך זה על הפנים. כן, אז אני אמרתי, אני יודע את זה, אבל למה אתה מזכיר את זה עכשיו? אז הוא אמר, רוב המכון למתמטיקה מתנגד לשניים האלה שנבחרו. ולא רק שהוא מתנגד, אבל יש זוג אחר שרוב המכון מעדיף על הזוג הזה. אז מה עשית לנו כאן? אז אני חשבתי לרגע ושאלתי אותו, איזה זוג? למי אתה מתכוון? אז הוא נקט בשמות של שמות של שני אנשים. אז חשבתי לרגע ואמרתי, נכון, כן, יש להניח, אני לא יודע, ומפני שהבחירה היא סודית, אבל ההצבעה היא סודית, אבל יש להניח שיש רגליים למה שאתה אומר. אבל אתה יודע מה? יש עוד זוג שרוב המחלקה מעדיפה על הזוג הזה שאתה נקטת. ולא רק זה, אלא שיש עוד זוג רביעי שרוב המחלקה מעדיפה על הזוג הזה, השלישי שאני הזכרתי, והזוג שנבחר
רוב המחלקה מעדיף על הזוג הרביעי הזה. זאת אומרת, למעשה, כן, אז אני עשיתי את החשבון איך אנשים דיברו בישיבה בזה. זאת אומרת, יש כאן מעגל, כן? יש כאן מעגל. והמעגל הזה הוא משהו ידוע. זה משהו שכל ילד בגן של תורת המשחקים יודע. וזה נקרא הפרדוקס של... אופס, שלחתי חזרה. זה נקרא הפרדוקס של קונדורס. אוקיי? וידעו את זה הרבה לפני הישיבה הזאת, כבר ב-1985. והנה אני אציג לפניכם את הפרדוקס, דוגמה יותר פשוטה אפילו. כאן היו שני מועמדים מתוך ארבע, והיו, יש כאן שש זוגות, אבל אני אתן את הדוגמה הרבה יותר פשוטה. כן, נניח שיש איזשהו ראש עיר או איזשהו תפקיד אחר חשוב, והנה כאן יש שלושה מועמדים, יש ימני, יש שמאלני ויש חרדי, כן? כן, זאת אומרת, חרדי זה לא באמצע וזה לא, לא ימני וזה לא שמאלני, כן, הוא לא בא על הציר הזה, הוא לא על הציר של ימין שמאל, זה משהו. אז בעיר הזה היו 90,000 שהעדיפו את הימני על החרדי והחרדי על השמאלני. 90,000 כאלה, אוקיי? אני מפשט קצת. יש כל מיני אפשרויות, אבל אני מפשט לשם הדוגמה. ויש 60,000 שהם שמאלנים, והם מעדיפים את השמאלני על ה... הם מעדיפים את השמאלני הכי הרבה. אבל אצלם זה דווקא לא כמו בימין, הם ממש שונאים את החרדים, כן. הם ממש שונאים את החרדים, ולמרות למרות שזה ממש לא טעים, אבל אם הם צריכים לבחור בין החרדי לימני, אז הם יעדיפו את הימני, כן. זה בכלל האוטובוסים הם החרדים וכל הדברים האלה, כן, אז זה... זה ממש, זה לא ייתכן להביע ברחק. ויש 50,000 חרדים, והם מעדיפים את החרדי, ואחר כך דווקא את השמאלני, והיומני אחרון. אז יש לנו כאן משולש, אתם רואים? 50 מתוך 90? מה? 50 מתוך? 50,000 סך הכל, יש בעיר הזה... 200,000 אנשים, אוקיי? יש 200,000 אזרחים, בעלי זכות הצבעה, כן. אז רואים כאן משולש, כן? אצל כל אחד מהשלושה, החיצים הולכים ככה, החרדים, לא, יש רוב, שימו לב, יש רוב של החרדים מול מול השמאלנים, כן? זאת אומרת, אם צריך לבחור בין חרדי לשמאלני, אז יש 140,000 שמעדיפים את החרדי על השמאלני. הם הולכים לפי רוב, כן? מצביעים לפי רוב. מה הרוב אוהב? אז הרוב אוהב יותר את החרדי מהשמאלני, נכון? שימו לב, אם היו צריכים, אם הימני לא היה נמצא שם,
אם היו צריכים להצביע בין חרדי לשמאלני בלבד, אז 50,000 מעדיפים, יש 50,000 חרדים ויש 90,000 ימניים, כן? אז ה-50, לבחור בין החרדי לשמאלני, יש רוב של 140,000 מול 60,000. זה מובן, זה צריך להיות מובן. אם זה לא מובן, זה ההתחלה. כן? אני רק רגע, אני... אני רואה שאתה מסופק, כן? אתה רואה שיש, יש רוב של, אם צריך לבחור, רק בין החרדים לשמאלנים, מי מצביע בעד? מובן, הדבר הזה מובן? כן. אוקיי. כן, כן. לא, אני רואה שאתה מסופק. טוב. עכשיו, מה אם הבחירה היה בין השמאלנים לימניים? אז ה-60,000 שמאלנים מעדיפים את השמאלני על הימני, ו-50,000 חרדים גם כן מעדיפים את השמאלני על הימני. אז 110,000 מעדיפים את השמאלני על הימני, כן? וזה 110,000 מתוך 200,000, זה רוב מוחלט, כן? אז השמאלני מכה את הימני. מה אם צריך להצביע בין ימני לחרדי? אז הימני, 90,000 ימנים מעדיפים את הימני, ו-60,000 שמאלנים גם כן מעדיפים את הימני. אז יש סך הכל 150,000 שמעדיפים את הימני על החרדי. אז הימני מכה את החרדי. נכון? אז יש לנו... אז מה יהיה כאן ילדים? יש מעגל. אם הולכים לפי רוב, אז יש מעגל. אז מה לעשות כאן? למה מעגל? חרדים, הכסמלני שם. מעגל זה... המעגל את רואה על הלוח, זה משולש, אני רואה כמו משולש, אבל זה מעגל. אבל הימני מנצח, כי הוא הרוב המוחלט. הימני הוא לא הרוב המוחלט. 150,000 זה יותר. אבל השמאלנים... רגע, רגע, השמאלנים... מה אתה רואה פעם? לא, אני רוצה עכשיו... 150,000 לימנים. 150,000 ימנים. 140,000 חרדים. 140,000 חרדים. 110,000 שמאלנים. הימני מכה... השמאלני מכה את הימני, כן? השמאלני, יש יותר שאוהבים את השמאלנים, יש יותר שיצביעו בעד השמאלנים ובעד הימני. תסתכלי, השמאלני, יש לו 60,000, אז 60,000 שמאלנים מעדיפים את השמאלני על הימני, וגם 50,000 חרדים מעדיפים את השמאלני על הימני. את מבינה? זה חשוב מאוד להבין. אז יש כאן... מה? כן, חוזר חלילה, כמו המשנה הזאת בכתובות, בדק תף... צליהי, תף צליהי. אוקיי, אולי תף צליתה לדם. כן, אוקיי, יש מה? אז מה עושה? אז כאן אין מועמד שיש לו רוב נגד כל אחד מהמועמדים האחרים. אין, כן. כן, כל מועמד, כן, יש לו... אין מועמד שיש לו רוב כנגד כל אחרים. במקרים שכן יש כזה, זאת אומרת, אם היו מצביעים שניים, אם היה אחד שמקבל רוב נגד כל אחד אחר, אז הוא נקרא מנצח לפי קונדורסי. זה על שם אותו קונדורסי שהוא הציע את הדבר הזה. Okay?
אם יש אחד שהוא עדיף לפי רוב, שיש רוב נגד כל אחד אחר, אז הוא נקרא מנצח לפי קונדוסי. אבל כאן אין מישהו כזה. כאן כל... יש רוב של החרדי נגד השמאלני, ושל השמאלני על הימני, ושל הימני על החרדי, וחוזר חלילה. ולכן הוא נקרא מנצח לפי קונדורסי, ואם מדובר על ראש עיר, סביר שיוכרז מנצח ויכהן כראש עיר. ומה עושים אם אין מנצח לפי קונדורסי? כמו בדוגמה שדיברנו עליה. אז יש שתי אפשרויות. אחד זה מה שאת חשבת אולי, שמנצח המועמד עם מרב הקולות, כן? אבל מרב הקולות, אבל לא רוב הקולות. הבדל גדול, מרב קולות. בין מרב קולות לרוב קולות יש, אבל יש, וזה בדוגמתנו, זה הימני, נכון? יש לו 90,000, אוקיי? הימני, יש לו 90,000. אבל זה בעייתי. מנצח מועמד שהרוב הצביע נגדו. הרוב הצביע נגד אותו אחד שיש לו מרב הקולות. כן, אדוני. זה מה שקורה בדרך כלל. ביבי לוקח, נגיד, 30 מנדטים, אבל יש 90 מנדטים שהם נגדו. בעצם תמיד... נכון, זאת הבעיה. כן, זאת הבעיה. מה שאני רוצה להראות לכם בהרצאה הזאת הוא, כמו שאמרתי בהתחלה, התשובה לשאלה שהציב האם האומנם רצון הבוחר, או מה זה היום, כן? באמת רצון הבוחר, כן, התשובה היא לא. התשובה היא לא, אבל לא רק לא. מה שאני רוצה, רק רגע, מה שאני רוצה לשכנע אתכם, או לפחות להגיד לכם, זה שאי אפשר לעשות את זה. אין רצון בוחר. אין דרך להימלט מבעיות הבחירה. זה לא כאילו שיש רצון בוחר. כן? אין. מה שקרה במכון למתמטיקה בהרצאת דבריי, כן? הוא לא מקרה. כן? אגב, אני אמרתי ליושב ראש המכון למתמטיקה, שהוא מתמטיקאי, היה, הוא מתמטיקאי מפורסם, הוא היה, כן? זה לפני הרבה שנים זה אדם, מי שהיה אז יושב, הוא מתמטיקאי מפורסם, והוא מתפרסם, הוא עושה את ה... הוא מתפרנס, לא רק מתפרסם, אבל מתפרנס מהוכחת משפטים מתמטיים, כן? ואז אמרתי לו, אדוני, לא רק שיש כאן מעגל במכון למתמטיקה בהרצאה שלי אמש, בישיבה אמש, אבל זה כמעט חייב להיות, כן? זאת אומרת, זה מקרה אם לא יהיו בעיות כאלה, ויש משפט כזה. יש משפט מתמטי, וזה המשפט של ארו שהזכרתי קודם. והוא אמר, אתה עם המשפטים שלך. רגע, הוא מתמטיקאי, אתה מבין? כן, אבל כל הבעיה פה זה רק שיש, אם היו שני מועמדים, אז לא היית, אז אין בעיה. נכון, יפה מאוד. לא, זאת תובנה מרכזית. אתה עכשיו, אתה הגעת לתובנה המרכזית שאני רוצה למכור לכם הערב. שאין בעיה כשיש רק שני מועמדים, מפני שאז הרוב הולך או לזה או לזה. אוקיי? הרוב הוא המירב. מה? הרוב הוא גם המירב. הרוב הוא גם המירב, יפה מאוד. אבל ברגע שיש יותר, כמו שכמעט תמיד יש, כן? לפחות, לכן בארצות הברית, אבל אפילו בארצות הברית יש בעיות.
בארצות הברית למעשה מה שהיה הוא תזכרו את הבחירות של 2000 של 2000 בארצות הברית אז היה בוש היה אלגור היה בוש אלגור ואגב היהודי דתי, אני לא אגיד חרדי, אבל יהודי דתי היה המועמד לסגן נשיא. ליברמן. ליברמן, כן. והיה עוד איזשהו אחד קטן, קטן. ירוקים. לא ירוקים. כן, ירוקים. בכל אופן, משהו ממש... לא, לא חשוב, נכון? כן, כן, בגלל סכם. שכחתי את שמו. הוא לא יוצא טרנזיטיביות. אה? הוא לא יוצא טרנזיטיביות, אבל השלישי, בכל מקרה. והוא, הקטן הזה, הפך את ה... הוא היה שמאלה מהדמוקרטים. היה בוש, רפובליקני, כן? בוא נגיד גרמני. היה אלגור וליברמן, בוא נגיד, שמאלי, והיה אותו אחד עוד יותר שמאלי, כן? אם ניקח על הציר הזה, ו... רלף נידר, נכון, תודה רבה, תודה רבה. רלף נידר. עוד יותר שמאלי, והוא, השמאלי, נתן את הנשיאות לבוש. תודה לאל, אבל זה מה שהיה, כן? זה מה שהיה. בגלל שהיו שלושה, אם כי האחד הזה, הנדר הזה, היה זניח, נכון? זניח? לא נכון. הוא עם, עם כמה אלפי קולות בפלורידה נתן את הנשיאות לבוש. אוקיי? אז... כן, אז זה ברגע שיש יותר משני מועמדים, אפילו אחד רלף נידר, כן, סליחה על הצחוק, זה כבר לא כמו שני מועמדים, כן. אוקיי, אז זה הבחירות לנשיאות לדבר על פיים. אז עכשיו, האפשרות השנייה היא, בחירות דו-שלביות, כמו שיש בצרפת. בצרפת יש שתי נגלות. בנגלה הראשונה, מרב, זה שקיבל מרב הקולות, והשני, עם מספר שני של קולות, כן, מקבל... יש בחירות, נגלה שנייה של בחירות, ואז לוקחים את שני אלה ועושים החלטה ביניהם, רק בין שני אלה. כמו שאתה אמרת, כשיש שניים אין בעיות, כן? אבל זה לא שניים, זה הרבה, כן? ויש מרב קולות ו... זאת אומרת, צריך להסתכל על המערכת הזאת כמערכת אחת, כן? והמערכת הזאת, למרות שבסופו של דבר מקבלים שניים ושם אין בעיות, אבל במערכת כולה יש בעיות. אז בואו נחזור, אני טוען שהשמאלני מנצח, או נלך הלאה ונראה. אז מרב הקולות זה בנגלה הראשונה מנצחים הימני והשמאלני והחרדי נופל, כן? ואז בנגלה השנייה מצביעים שמאלני נגד ימני ומי מנצח? הרי היות והחרדים מעדיפים את השמאלני על הימני, אז השמאלני מנצח בנגלה השנייה ב-110 אלף נגד 90 אלף, כן?
והדבר הזה הוא טיפוסי, כן, זאת אומרת, יש כאן בעיה מבנית בשיטה הזאת. בבעיה המבנית אני עכשיו אדגים אותה. זה הבעיות עם הבחירות הדו-שלביות, והנה אני נותן לכם מקרה, והמקרה הזה הוא טיפוסי. עכשיו אין חרדים בדוגמה הזאת, אבל יש מרכזיים, זאת אומרת, אנחנו עכשיו, אין כאן מעגל, כן? מפני שאנחנו נמצאים, המעגל שהיה לנו קודם, המשולש הזה, היה נגרם על ידי כך שהיה ציר אחד, שמאל ימין. כאן אנחנו באמת ניקח ציר אחד, שמאל ימין. זאת אומרת, במקום החרדים, אנחנו ניקח את המרכז, מרכז פוליטי. אז כאן ניקח את אותם המספרים, 90,000 ימני, מרכזי, שמאלני, אבל ההבדל הגדול הוא ש-60,000 שמעדיפים את השמאלנים, גם כן אוהבים את המרכז יותר מהימין. כן, ועכשיו זה אין כאן סינות חרדים, עכשיו אין, יש חוסר אהבה לימין, אבל בכל אופן אוהבים את המרכז יותר מהימין, אז זה שונה ממה שהיה. והמרכז, נניח שאוהב את המרכז קודם, שמאלני, זה העדיפויות. עכשיו שימו לב שהמרכז מנצח לפי קונדורסי. זה, אבל זה לא רק משהו טכני, כן? זה ברור, המרכזים מצביעים בשביל מרכז. אבל גם השמאל וגם הימין מעדיפים את המרכז על הצד השני, כן? מפני שזה ציר אחד. זה המשמעות של המרכז. כי זה המשמעות של מרכז, בדיוק ככה. בדיוק ככה. אז טבעי, וזה גם כן מתבטא בכך שהוא מנצח לפי קונדורסי, מפני שמה זה מנצח לפי קונדורסי? מנצח לפי קונדורסי הוא שאם אתה מנהל בחירות בין המרכז לשמאל, אז המרכז מנצח. אם אתה מנהל בחירות בין המרכז לימין, אז המרכז מנצח. אז המרכז מנצח, כן, לכל הדעות, כן? אבל בבחירות הדו-שלביות זה לא קורה, כן? בבחירות הדו-שלביות, השמאל מנצח, לא, כן? אז בוא נראה מה קורה. המרכז בכל אופן קטן, כן? השמאל הוא, יש לנו 60,000 שיצביעו בהתחלה, 60,000 שיצביעו שמאל, 90,000 שיצביעו ימין, ו-50,000 שיצביעו מרכז. אז המרכז בדוגמה השנייה, בנגלה השנייה, יוצאת מהמשחק, כן? ויש בחירות רק מבין השמאל לימין. אוקיי? ברגע שיש בחירות בין השמאל לימין, אז כאן בדוגמה הזאת המרכז, המרכזים לפי המספרים כאן, הם מצביעים שמאל יותר מימין, אז הם מעדיפים את, אז יוצאים בנגלה השנייה 110,000 בשביל השמאל ו-90,000 בשביל הימין, אז השמאל מנצח. וזה דוגמה טיפוסית, כן? זאת אומרת, זה לא מספרים מאוסים כאן רק כדי לעשות דוגמה. זה השטייגר, כן? ככה זה. בבחירות חושלביות יש נטייה
אלה קיצוניות. הולכים לקיצונות. למה? מפני שמטבע הדברים, בפרט במדינת ישראל, יש שמאל, יש ימין, כן? אבל אנשים אוהבים יותר את השמאל השמאלני ואת הימין הימני, כן? אז אנשים בנגלה הראשונה, הם מצביעים למי שהם אוהבים, אז זה הולך לכיוון הקיצוני. ואז המרכז, כן, שבכל אופן בלית ברירה כל אחד יעדיף את המרכז על הצד השני, המרכז יוצא מהמשחק, המנצח הטבעי נזרק לשלב השני. אז זה לא שיטה טובה. אבל אין שיטה טובה, אין משהו כזה, זה מה שאני רוצה לקרוא לכם. ובואו, אני אביא לכם עוד בעיות עם בחירות הדו-שלביות. מה עם עוד בחירות בעיות? בואו ניקח דוגמה כזאת. עכשיו אני, כן, עכשיו מדובר על ועדה, יושב ראש הוועדה או משהו כזה, לא יודעת בדיוק, כן? אני הורדתי את האפסים מהדוגמאות, כן? את האפס, את האלפים, כן? במקום לדבר, 100,000, 90,000, זהו, מדבר במספרים קטנים יותר. אז יש ועדה שיש לה 37 חברים, אוקיי? ועדה של 30, והם צריכים לאיזשהו תפקיד לבחור או ראובן או שמעון או לוי. אז העדיפויות כאן, העדיפויות הן ככה, יש 14 שמעדיפים את ראובן על שמעון ואת שמעון על לוי, יש 12 שמעדיפים את שמעון על לוי ולוי על ראובן, ויש 11 שמעדיפים את לוי על ראובן וראובן על שמעון. שימו לב, זה שוב פעם מעגל כזה, כן? ראובן, שמעון, לוי. מעגל, כן, כן. שמעון, לוי, ראובן, לוי, ראובן, שמעון. הכיוון של המעגל הוא אותו דבר. אז נראה מה עושים בחירות דו-שלביות עם זה. אז בחירות דו-שלביות, אז בשלב הראשון נזרק לוי, נכון? לוי יוצא חוצה, וצריך להצביע בין ראובן ושמעון, וכל אלה שהצביעו ללוי מעדיפים את ראובן על שמעון, אז בשלב השני, בנגלה השנייה, מקבל ראובן 25 קולות, ושמעון 12 קולות, הוא מנצח. זה היה אותו דבר אם היה הפרש של 1 בין כל אחד, 14, 13, 12. אם היה הפרש 1 בין כל הדיבור, כי אני חושבת שבשפה של... אולי, לא יודע. לא יודע. תגיד. אוקיי, עכשיו נניח ש... לא, באמת, זה באמת הכל מספרים. נניח שמתוך ה-12 שהצביעו בשביל שמעון בפעם האחרונה, שמעון אליו שתיים מהם. אז הם עברו לרשימה הראשונה, עברו בין שמעון לב. אז המצב הוא ככה, כן. כן, שמעון אליו. אז עכשיו, 10 רק הם מצביעים שמעון לוי ראובן, זה אותם אנשים, כן? אבל 10 מצביעים שמעון לוי ראובן, ו-16 עכשיו ראובן שמעון לוי, אוקיי?
אוקיי? זאת אומרת, שתיים עברו מהדעה הזאת לדעה הזאת. אז ראובן קיבל תמיכה, נכון? ראובן קיבל כוחות נוספים, כן? אבל הוא מפסיד עכשיו. הוא מפסיד. מי מנצח עכשיו? לוי. למה? בנגלה הראשונה, שוב פעם, בנגלה הראשונה זה עכשיו ראובן ולוי. שמעון יוצא מהנגלה, בנגלה הראשונה, שמעון יוצא, לא לוי. שמעון יוצא בנגלה הראשונה, ועכשיו ראובן מתמודד נגד לוי, כן? ובנגלה השנייה, כל אלה שאוהבים את לוי, מצביעים לוי. וכל אלה שהיו בשורה השנייה, מעדיפים את לוי על ראובן. אז ראובן, מה עושה? זה משהו שלא ייתכן, כן? אלה הן דוגמאות פשוטות, כן? זאת אומרת, לא ייתכן שמישהו יקבל תוספת תמיכה ולכן יפסיד. אז מה קורה כאן? בוחרים נוספים מצביעים עבור ראובן ולכן הוא מפסיד. אבל עובדה, אין דרך להראות בחירות שאינה נקייה מבעיות. אין משהו. זה משפט אירו, אני עכשיו לא אציג לפניכם את משפט אירו, אבל גרסה קצת שונה. ואני אציג לפניכם העובדות, אז מינוע. שיטת בחירות, מה זה שיטת בחירות? היא מתאימה מנצח לכל מערך של עדיפויות של הבוחרים. זאת אומרת, יש לנו בוחרים, לכל בוחר אנחנו אומרים מהם העדיפויות שלו, שיטת בחירות זה דרך לאיכשהו להתאים מנצח לכל מערך של עדיפויות. היא נקראת סבירה, אם מועמד מנצח אינו הופך למפסיד כאשר משנים את העדיפויות לטובתו. כן. יותר אנשים תומכים בו, זה לא יותר. היא נקראת יעילה אם מועמד שנבחר פה אחד אומנם מנצח. כולם מצביעים בשבילו, כן. ועכשיו יש משפט מתמטי, כן? כמו שבגיאומטריה אוקלידוס וכולם. אין שיטת בחירות סבירה ויעילה, אלא אם כן היא דיקטטורית. זאת אומרת, אלא אם כן אנחנו אומרים ש... אהוד ברק, לא אהוד ברק, מה השני? אהרון ברק, כן? יהיה ראש הממשלה מה שלא עושים, כן? זה בעצם המצב. אבל אז אין שיטת בחירות. אם אומרים, אוקיי, אפשר לערוך בחירות, אבל מה שלא יהיה אהרון ברק יהיה ראש הממשלה, כן? אז אם השיטת בחירות היא לא דיקטטורית, זאת אומרת, היא לא מצביעה על אדם אחד ואומר, אתה התוצאה, אז אין שיטת בחירות כזאת שהיא גם סבירה והיא גם יעילה. יש בעיות עם כל שיטת בחירות. וזה מה שאני רוצה להשאיר אתכם עם התובנה הזאת. כן, זה צריך להבין. וזה בעצם אומר שהתשובה לשאלה שנשאלה בהתחלה, באמת רצון הבוחר הוא שאין, אי אפשר, רצון הבוחר לא קיים, אין משהו. אז זה התורף של הדברים. אני רציתי להוסיף רק תובנה אחת שהיא לא שייכת לגוף ההרצאה. וזה הנושא של לא גרולינג וסחטנות. אני למדתי בתיכון ובאוניברסיטה, בארצות הברית, ו...
ושם אפילו בתיכון לימדו אותי את הנושא קצת של מה קורה בממשל, כן? ולימדו אותנו על מושג אחד שמשתמשים עליו בקונגרס שנקרא לוגרולינג. מה זה לוגרולינג? זה לוג זה בולץ, כן? ורולינג זה סובב את הבולץ, כן? איך עושים את זה? יש בקונגרס, שלא כמו אצלנו, זה יש להם, הם נבחרים ממחוזות מסוימים וממדינות מסוימים וכו'. וכל נציג בקונגרס וכל סנאטור, הם מעוניינים לקדם את את האינטרסים של האלה של הבוחרים שלהם, כן? זאת אומרת, אם צריך להעביר כסף פדרלי למדינה זו או מדינה אחרת, מדינה, ממדינות ארצות הברית, אז או שיש להקים איזושהי תעשייה או איזשהו מפעל של מטוסים או מה שזה יהיה, או מפעל ש... עדיף להעביר את הכספים אליי, אוקיי? אז אנשים באים אחד לשני ואומר, אתה תצביע בעד זה שיעבירו את הכספים או חלק מהכספים למדינה שלי, ואני אצביע שיעבירו חלק מהכספים למדינה שלך, כן? וזה משהו לגיטימי לגמרי.